את עם ישראל משולים לזית ולגפן, אלא מה הזית הזה שהוא באילנו מגרגרין אותו, כשהוא באילן נותנים מכות לאילן כדי שיפול הזיתים יפלו לרצפה, ואחר כך מורידים אותו מן הזית ונחבט, אחרי שגם הפלנו אותו עם קצת מכות, אנחנו לוקחים אותו לבית הבד ופוצעים אותו וקודשים אותו ועוד קדישה ועוד קדישה, ומשחובטים אותו לפני שמכניסים אותו לבית הבד. קודם כל התהליך הרגיל שהיו עושים בזמנם, היו מורידים אותו מהעץ, חובטים אותו, מקים על הזיתים כדי לרכך אותם קצת, ואז משחובטים אותו מעלים אותו לגת, מעלים אותו רק אחרי שהוא נכבד והוא קצת נהיה יותר אחרוכי, אז הוא היה מעלים אותו לגת ונותנים אותו במתכן, ואחר כך תוכנים אותם, ואחר כך מקיפים אותם בחבלים של הגת, מי שהיה פעם בבית הבד יודע איך זה נראה, הוא מבין אחר כך אבנים, ואחר כך נותנים את שמנן, רק אז יוצא לי בסוף טיפה ועוד טיפה מי שהיה בבית הבד, ראה איך זה ממש שמים ככה כזה משקל גדול, ובסופו של דבר אתה רואה עוד טיפה ועוד טיפה, מחכים כמה שעות, בסוף יש לך איזה ג'רי כאן של 16 ליטר. ואחר כך אנחנו נותנים כך ישראל, אומר המדרש, ככה זה עם ישראל עם שלול הזית. עד שאנחנו מוצאים את השמן שבו אנחנו זוכים להדליק את האור ולהיות מהירים, זה הרבה פעמים כמו הזית שזה עובר מרירות ועוד מרירות, עד שבסופו של דבר האור של הנשמה נתפס בגוף. היינו, המדרש מרמז לאדם, אנשים רוצים קיצורי דרך, רוצים היום אני עובד השם, כבר אני נפח להיות הבעל שם טוב. לא, אומרת לך, אומרת התורה, דע לך, אתה תהיה הבעל שם טוב, צריכים לדעת שצריכים לעבוד על זה. כי יש מסכים גשמיים, חומריים, גופניים, שמפריעים לאור של הנשמה להתגלות בנו. היינו שצריכים לסבול כמה וכמה מיני יגיעות גדולות, עד שזוכים להפשיט מעצמו הבגדים הצועים, שמהם כל המניות, כדי שנתפס בו ירד הצדיק מבחינת קטית למאור. ככה רבי נתן מצוטט את זה מדברי רבינו בתורה י' ד', שכל אדם יש לו מלבושים צועים, אין מצד שורש נשמתו באדם הראשון ובגלגולים הקודמים, שכבר נשמתו מלובשת בכל מיני, וגם בגלגול הזה כל אחד הלביש את עצמו בכל מיני מלבושים שחלקם טובים ונעים ויפים מאוד, אבל חלקם מה נעשה קצת לא מריחים טוב, כמו שהנביא קורא לזה בגדים צועים, וצריכים להפשיט אותם. אם אדם רוצה שהנשמה תדלק בו, שהנשמה תאר בו, צריכים להפשיט, וזה המניות, זה מה שמונע בעצם מלהרגיש את הקדושה. אבל כשאדם... מה? אז עוזר בזה, לכן עושים כל מיני סיגופים כדי להוציא את הרשימ... או הסיגופים הגדולים ביותר זה להתייגע בעבודת השם. להתייגע זה הסיגוף היותר גדול מכל הסיגופים. יותר מכל התעניות ומכל דבר שבעולם, אם אדם עומל על זה ללמוד ברציפות, חצוף, זמן מסוים, לא לדבר, לרכז את המחשבה, לחבל בתפילה, הדבר הזה זה סיגוף גדול לגוף, כי הגוף רוצה ללכת בתאוות עם בו, הוא רוצה לדבר, רוצה לפטפט, רוצה לאכול, רוצה לשתות, רוצה לעוף במחשבות שלו. אם אדם כופה את עצמו על התורה, מבטל רצונך מפני רצונו, זה העבודה הכי קשה. אחרי זה כבר אפשר גם להוסיף עוד סיגופים גופניים. אבל אם אדם עושה סיגופים גופניים בלי לעשות את הסיגוף הראשוני שאמרתי, שזה להתייגע בתורה ולהתייגע בתפילה, הכל הבל ורעות רוח, לא שווה כלום. גורנישט מתנישט אומרים את זה, כלום שבכלום. לא שווה כלום. למה? כי זה בלי כלום. רבינו בתורה יהוד אומר, אדם לפעמים עושה, יכול לעשות צומות וטעניות. אומר רבינו שזה כמו סק מלא חורים, שרוקנו אותו, החורים נשארו. הגוף מחורר בתאבות, מחורר במידות רעות. הוא גם סק מלא, שמן, יש כמה קילוגרמים בשר. אז אדם שופך את הבשר, הוצא את הנור, ריפאת את החורים. החורים נשארו בך. החורים במידות הרעות ותאבות הרעות נשארו באדם. קודם צריכים לעבוד